אפילו חילזון שהוא הולך משאיר אחריו שובל, אני גם זה לא משאיר. נו בסדר, גם אני לא משאירה כלום, רוב אנשים לא משאירים. חיים את החיים, נו, אז מה זה שווה? הדבר היחידי שטיפה משמח אותי להעיד זה שכולם ימותו, לא רק אני. כל מי שאי פעם עבר לי בעיניים, ימות. כל העניים, כל העשירים, כל הסלברטים הכי גדולים, כולם ימותו. אפילו שלמה ארצי ימות. חס וחלילה, אני חולה לשלמה ארצי. גם אני אוהב את שלמה ארצי, אבל הוא לא ימות, הוא ימות. בסדר, ברור ששלמה ארצי ימות מתישהו. יפה, ושלום חנוך לא ימות, ימות. יורם גאון לא ימות. זאב רווח ימות. אביהו מדינה ימות. דני סנדרסון, טיקי דיין, ריטה תמות. רבקה מיכאלי תמות, טוביה צפיר ימות, אייל גולן ימות. רוסלן תמות, בר רפאלי תמות, אסתי גינזבורג תמות, רותם סלע תמות, שיראל אלמליח, חנה אהרונוב, גל גדות, שלומית מלכה תמות, כמו גדולה תמות. יהודה לוי ימות, יהודית רביץ תמות, יונית לוי תמות, שייקה לוי, גברי בנאי, אביתר בנאי, אורנה בנאי, יובל בנאי, אלישע בנאי ו40 השודדים, כולם ימותו. גיא זוהר, איציק זוהר, אלמה זוהר, אורי זוהר. שביט ויזל, ניטל חם, מיסטר חינם סלים תמות, דר זוזובסקי, קורל סימנוביץ', שירן סנדל, שלומית מלכה תמות. ליאור סושרד ימות, ליאור אשכנזי, עדי אשכנזי, קובי עוז, עוז זהבי, נתן זאבי. שלומית מלכה תמות. אמרתי לה שלומית מלכה 3 פעמים. בסדר, מה היא לא תמות? תמות, אבל פעם אחת.